בעזרת השם נעשה ונצליח. היום נלמד הכנות אחרונות לליל הסדר. חוץ מהמעשי, צריך לדעת שליל הסדר זה הלילה הכי גדול בשנה. ממי אנחנו לומדים את זה? שהלילה של ליל הסדר יותר גדול מכיפור, יותר גדול מכל החגים, מסוכות, מהכל. מזה שמרדכי היהודי, הגזרה שהייתה לו, הייתה לשנה הבאה. הרי המן עשה פור בי' ג' באדר, והגזרה הייתה לשנה הבאה. לשנה הבאה בזמן הזה. אומרים חז"ל שמרדכי גזר תענית. מתי? בליל הסדר, לא לאכול מצות. לא לשתות ארבע כוסות. תענית. אז כולם מפרשים, שואלים, כל מי שקורא את הגמרא, רגע, יש לך כל כך הרבה ימים טובים, מי' ג' באדר, שזה שנה אחת, עד שנה אחר כך. מה בוער לבטל את החג הגדול הזה? את הדאורייתא. לבטל את הדאורייתא זה לא פשוט. אפילו שמרדכי היה מהסנהדרין, אבל איך אתה יכול לבוא לבטל? ומה אתה רוצה? כל כך לילה גדול? אז יעשו כיפור. אלא אומרים שמרדכי ידע שכיוון שהגזרה הזאת היא חתומה, היא חתומה ביתית. אבל כדי לבטל גזרה, אפילו שחתומה, צריך רק את ליל הסדר. אפילו אם חלילה נחתם על בן אדם משהו, אפילו אם חלילה נחתם על בן אדם גזרות נוראות, בלילה הזה של וליל הסדר, אדם יכול לבטל, ויש סגולה שהרבה אדמו"רים אומרים אותה, והיא כתובה בכמה וכמה ספרים, שבקטע של ההגדה, כשאומרים, אחרי שעם ישראל יצא ממצרים, ונצעק אל השם, אחרי השעבוד, שעם ישראל צעק אל הקדוש ברוך הוא, באותם הרגע צריך לצעוק, ונצעק אל השם, כל אחד יכוון על הישועה הפרטית שלו ושל כלל ישראל, ויראה ישועות גדולות. אבל שבאמת, מכל ליבו, יבוא ויעשה את הדבר הזה שבאמת. הסיבה לזה בעצם, כיוון שהלילה הזה הוא לילה של ישועות, וכמו שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, שחייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים בכל רגע, בכל שעה, אז בקל וחומר בלילה הזה, ובלילה הזה הציווי הוא כפול ומכופל, לא רק לזכור, אלא ממש לראות ולהראות את עצמו, אז גם הקדוש ברוך הוא כביכול חוזר על המסע ההיסטורי, ואת הלילה הזה הוא גורם לכולם את כל הניסים, את כל הישועות, את כל הדברים הגדולים. היסוד הוא שצריך כל כך להתאמץ בלילה הזה, זה לפי הבעיות שאנשים רואים בלילה הזה. בכל הספרים, רבי חיים פלאג'י ועוד המון המון ספרים, ספרי מושג, ספרדים, אשכנזים, כולם מזהירים שלא להגיע לכעס ללילה הזה, ואחד מספרי המקובלים כותב שהעבירה בליל פסח יותר, היא כפולה בחומרתה הרבה יותר מכל העבירות בשנה. כיוון שזה לילה של ישועות, זה כמו בן אדם, באים, אומרים לו, כנס לבנק, תיקח כמה כסף שאתה רוצה. והוא אומר לא, ויש לו חובות, יש לו בעיות, אז אתה טיפש, לא נעזור לך. ואחרי זה הוא הולך לקופת צדקה, מבקש צדקה. לא נעזור לך. למה? היה לך הזדמנות, לא ניצלת אותה, לא לקחת אותה. מהלילה הזה, מליל הסדר, אנחנו צריכים לקחת את האמונה לכל השנה. לחם האמונה נקראת המצה, על פי הזוהר הקדוש, הלחם האמונה זה לחם שעם ישראל בעצם האמינו בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא אמר להם אתם יוצאים ממצרים, הם מיד יצאו. חלק לא, אבל מי שיצא, האמין. וזה נקרא לחם האמונה, לכן יש מקפידים אפילו לא להביא את זה לגויים, כיוון שזה לחם שכביכול שייך רק לעם ישראל. אין בזה כל כך איסור, יש איסור של קורבן פסח ויש כאלה שלמדו את זה מזה, אבל בזה אין כל כך איסור, אבל יש על פי קבלה עניינים של זהירות. והיסוד הוא של אמונה מהלילה הזה צריך להיות במבחן המעשה. למה? כי האדם, כל אדם תגיד לו, אתה מאמין בהשם? מאמין. כמעט כל אדם. צריך, יש כמה טיפשים כאלה שעדיין לא מאמינים. לא השכילו להאמין. כמו שבימים האחרונים מתווכחים איתי בלי סוף אנשים, להכריח את השם. כאילו להוכיח את זה שמי שתפר להם את הבגד הוא קיים, והבגד לא נעשה מעצמו. אבל מה נעשה? בקיצור, אז הנקודה היא שהאדם צריך לחיות אמונה, ולחיות אמונה זה רק אם יש לו ניסיונות והוא עומד בהם. איזה ניסיונות בן אדם עומד בהם? אם בן אדם פתאום יורד מנכסיו, היה עשיר, פתאום יורד מנכסיו, והוא ממשיך הלאה לבוא ולתת, אפילו שיש לו הרבה פחות ממה שהיה לו פעם, זה סימן שיש לו אמונה. הוא לא כועס על אלוקים, הוא יודע שמה שהוא נותן מצדקה זה לא ייגע ולא ירד מהחלק שלו, כמו שבא לשבת מוסר רבי אליהו הכהן מיזמיר, הוא היה עשיר גדול, הפסיד את כל הכסף שלו, נהיה אני מרוד, אמר לקדוש ברוך הוא תודה, תודה. הגיע ערב פסח, אין לו אפילו מה לקנות כזית מצה.
הוא הולך ברחובות, ופתאום מגיע אליו עני, אומר לו, כבוד הרב, כל שנה אתה נותן לעניים, אתה יכול בבקשה לעזור לי לפסח? באותו רגע רבי אליהו הכהן מזמיר התחיל לבכות. אומר, ריבונו של עולם, כל שנה הייתי עוזר למאות עניים בפסח. השנה אין לי כסף לעזור לעניים. לא בשבילי, אני צריך רק בשביל עניים. באותו רגע התגלה עליו העני הזה ואמר לו, אני אליהו הנביא. אמר לו, כיוון שכל מה שביקשת, ביקשת רק כדי לעזור לעניים, אתה תחזור לאושרך. חזר לאושרו. אז זה בעצם מראה שאדם מאמין באמונה. מה שהקדוש ברוך הוא עושה לי בסדר, אבל אני רוצה לקיים מצוות. הניסיון הבא זה, אם בן אדם מתחיל לשטוף אותך. מה זה לשטוף אותך? לרדת עליך ולפגוע בך. אתה סך הכל אמרת לו איזה מילה אחת, לא במקום. או כן במקום, והוא פרשן את זה. והתחיל לשטוף ולבייש אותך, ואתה שותק. וניסיון האחרון זה לא רק ירידה. זה לא רק ירידה בממון, אלא עוני. אדם שפתאום מגיע לעניות, הגמרא אומרת, גדוקי עניות מעבירים את האדם על דעתו ועל דעת קונו. אדם יכול להגיע לכפירה מעניות. כל זה נרמז בסייעת הדשמיה בסימני ליל הסדר. סימני ליל הסדר הם קדש שורחץ, קרפס יחץ, מגיד רחצה, מוציא מצא, מרור כורך, שולחן עורך, צפון ברך, הלל נרצה. שמעתי היום מהמגיד הרב שלמה לוינשטיין, שהוא שמע את זה מפי איזה תלמיד חכם אחד, שאמר על זה רמז יפה בדיוק לנקודה הזאת של ליל הסדר, ליל האמונה, צריך לבוא ולבדוק כמה אתה באמת מאמין. קודם כל, קדש, אדם צריך לקדש את עצמו. ואורחץ, אורחץ זה אמונה. איך אומרים אמונה, ביטחון, בארמית? רחיץ, רחיצנה, זה מה שאומרים בבריך שמה. לא על אנש רחיצנה ולא על בר אילאין צמיחנה. אני לא סומך על אף בן אדם ולא על אף מלאך. מספרים על האדמור מסתמר הקודם, רבי יואל מסתמר, היה קודש קודשים. רבי יואל איש הזה, פעם הוא היה, הגיע התקופה שהוא לא הרגיש טוב, אז החסידים אמרו לו, כבוד הרב, בוא ניקח אותך לכל מיני מרחצאות, שעשה שם קצת הרגילים, כל מיני ג'קוזי, סאונה, בתי מרחץ כאלה שיעזרו לרב, לזרימה של הדם ולכל הגוף. אמר להם, חס ושלום, בענה רחיץ, בקדוש ברוך הוא אני רוחץ. מה הפירוש רחיץ? רחיץ, בארמית, זה סומך. אז הוא לקח את זה למשקל, רחיץ, כנגד הבתי מרחץ שהם אמרו. אז זה רוחץ, רוחץ זה לשון אמונה. אבל איך אתה בודק? יש לך כמה זמנים של אמונה שהיא בבדיקה. שהביטחון שלך בבדיקה. מתי? קר פס. קר זה לשון קרים. קרים זה צון. ככה בלשון התנך. פס זה פסו. נגמרו. פסו אמונים מבני אדם. נגמרו. שהצון, הצון בדרך כלל זה סגולה לעשירות. רש"י כותב, השטרות. הצון יקראו עם השטרות כיוון שהן מעשירות את בעליהם. למה? בא לוקח אותם לשדה, אוכלות, אין הרבה הוצאות, מביאות חלב, מביאות בשר. ילדים זה נכס רווחי. עם מינימום הוצאות. אז קר פס, כשהעשירות, פסה, הקר, הצון, פסו, יחץ. בכל אופן אתה בא ואתה חוצה מלחמך לעני. אתה בכל אופן בא ועוזר לעני, זה סימן שאתה בסדר, במבחן האמונה הראשון עברת. מבחן האמונה השני, מגיד. אתה פעם אמרת מילה למישהו, מילה אחת, והוא רחצה. שטף אותך, בן אדם, מכל הכיוונים, לפני כולם, מבייש אותך. ואתה במקום לענות לו, אתה מוציא מצא. מצא זה מריבה, בלשון התורה. אתה מוציא את המריבה, אתה לא רב איתו. והניסיון הנוסף זה, כשיש לך מרור, אתה כורך אותו עם ביטחון, וכשהשולחן ערוך צפון, מה זה שולחן ערוך צפון? צפון זה מוכבה. לכן מחביאים את האפיקומן בצפון. השולחן ערוך צפון, אין. כביכול מישהו יחביא ממך את השולחן. אין. הקדוש ברוך הוא לקח את השפע. ובכל אופן אתה ברך, ובכל אופן אתה הלל, אתה מהלל את השם, אז תדע שאתה נרצה בעבודתך לאלוקיך. הנקודה היא לבוא ולהתחזק בליל הסדר במידה כזאת של ביטחון, לא לסמוך על אף אחד. איך אומר הרמב"ן, מה לרופאים בבית יראי השם? אין כזה דבר. הרמב"ן לא אומר אסור. הוא אומר פשוט, זה לא הגיוני. מה לרופאים? כאילו, מה העניין שמיטה להר סיני? זה לא שייך. זה אותו רמב"ן שאומר שאין לאדם חלק בתורת משה עד שיבין שכל ענייננו ומקרנו הם כולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם כלל. זאת אומרת, אם אתה לא מאמין שהדבר הכי קטן בעולם הוא עובד כי אלוקים אומר לו לעבוד, אז זה סימן שאתה כופר. זהו, זה הרמב"ן מגדיר. היה הרבה אנשים שראו
ישועות בעיניים שלהם. אבל היה קשה להם להנחיל להם את זה לדורות האחרים. למה? הרבה ניצולי שואה ניצלו מהשואה. היו יכולים לספר הרבה מהניסים, גם הרבה מהזוועות, אבל לא רצו לחזור לשם. לאט לאט ניסו לשחרר אותה מהמחסומים האלה, וניסו לאט לאט לפתוח להם את סגור ליבם. חלק הצליחו, חלק מתו ככה. אבל הציווי הזה פה בליל פסח, זה לבוא ולספר ולחוות את הכל, כביכול את כל אותם הטראומות, את כל אותם מה שאבותינו ואבות אבותינו, והציווי הוא והגדת לבנך ביום ההוא למור. לבוא ולספר, לספר לבנים ולבני בנים את הכל, את אשר התעללתי במצרים. היה אחד מגדולי האדמו"רים בימות השואה, קראו לו הרבי מבולז'וב. הרבי מבולז'וב. הרבי מבולז'וב הזה היה בשואה האיומה, והוא שמר על הזמנים, וידע שמתקרב פסח. שבוע לפני פסח, הוא פנה לכל הצריף שלו, לכל הביטן הזה שהיו שם, אמר להם, אתם יודעים שעוד שבוע פסח צריך מצות. אמרו לו, חמץ אין לנו, אתה רוצה מצות? איך? אמר להם, אנחנו חייבים להזיג מצות, איך? אולי נבקש מהמפקד הראשי, הנאצי, שייתן לנו קמח או גרעיני חיטה, ומזה אנחנו נכין מצות. אמרו לו, כן, בסדר, תבקש ממנו, מהחיית אדם הזה. הוא ייתן לך מכות רק בלי מצות. אמר, אני הולך, אתם מסכימים לי? תלך. הלך, חזר נס. מה הנס? הסכים, אמר להם, אני צריך לשלוח את זה למפקדה בברלין, שיתנו אישור. ואכן יומיים לפני פסח קיבלו אישור, קיבלו סק של קמח. השמחה הייתה עד השמיים, הרבי מבולז'וב בא, לימד את כולם את כל הלכות ההכנה של המצות, איך צריך לבוא ולעשות ולרדד, חי רגעים, שלא יחמיץ, סידרו איזה תנור, סוף סוף הצליחו מכל השק הזה לעשות כמה מצות לכל אחד, מסיימים את הכל, עורכים כאילו את שולחן הסדר, נכנס קצין נאצי אחר ושואל מי אחראי פה, אז כולם הצביעו לו על הרבי מבולז'וב, הם ידעו שיש אישור. איך שהוא ראה את זה, הוא תפס את האדמור והתחיל עם המגלב לתת לו מכות רצח. שבר לו את כל העצמות, דרך עליו, ריסק אותו, ואז לקח את המצות, ריסק אותם לפירורים, וכדי שבטוח לא ישתמשו בזה, עשה בזה גם את הצרכים שלו. על המצות. שבטוח לא ישתמשו בזה. עד שהרבי מבולז'וב הצליח להתעורר, עד שעזרו לו להתעורר, אחרי שהוא איבד את ההכרה מהמכות, ושאל אותם, עדיין לילה? אמרו לו, כן, עדיין לילה. אמר להם, נו, אז בוא נעשה ליל הסדר. אמרו לו, אתה יותר נראה כמו אחרי פיגוע. אתה נראה כאילו אתה קיבלת את עשרת המכות. כולך דם ושכין, תסתכל לך. אמר להם, מה זה משנה? אנחנו לא פטורים. בוא נעשה עכשיו ליל הסדר. בסדר? התחילו, קדש, אין יין. אמר, יש פה הרבה דם, דם זה כמו יין. רוחץ, אין לנו אפילו במה לרחוץ, אבל גם בדם של עצמנו אנחנו רוחצים. קרפס, אנחנו עובדים בפרך, כמו קרפס זה אותיות 60 פרך, 60 ריבו שהיו בפרך, גם פה אנחנו עובדים. יחץ, כמה חוצים אותנו, כמה שוברים אותנו, ואז שהגיעו למוציא מצה, אמרו לו הרב, אין מצות. אמר להם, הצלחתי לגנוב חתיכה אחת קטנה של מצה לפני שהוא הרביץ, בגודל של מטבע. בוא נעשה גורל בין כולנו, מי יזכה לאכול אותה. אמרו לו הרב, תגיד, גורל? אתה מסרת את נפשיך על זה. אתה הלכת, עשית את כל הפרויקט הזה מתחילתו ועד סופו. אתה עושה גורל? אמר להם, גורל, מה פתאום? למה שאני אזכה בזה? אתם גם יהודים. פתאום הגיעה איזו אישה אחת, שהייתה שם בצד השני של הצריף, שגם הגיעה לליל הסדר. אמרה לו, כבוד הרב, יש לי פה ילד בן ארבע. הילד הזה בן ארבע, זה הליל הסדר הראשון שהוא רואה. המלחמה הייתה הרי מתפשין התפשיני. אם הרבי ייתן לו את החתיכת מצה, יהיה לו תזכורת מליל הסדר. הרי זה עיקר המצווה של והגדת לבנך. יהיה לו תזכורת קטנה מליל הסדר, שגם בתופת הנאצית עשו את ליל הסדר. אמר הרבי, הצודקת, נתן לה את החתיכה. בינתיים הרבי מבולז'וב יצא מהשואה, הגיע לקהילה קטנה בארצות הברית, לאט לאט הקהילה גדלה, הקהילה התפתחה, ויום אחד מגיעה אישה ודופקת על שערי הבית של הרב, אני רוצה לדבר עם האדמור. טוב. אומר לה האדמור, אומרים לו השמשים, האדמור לא מקבל נשים. והיא בוכה, בוכה, אני חייבת לדבר עם האדמור, חייבת. טוב.
נכנסו שם אנשים, אומרים לו, כבוד הרב, יש פה אישה בחוץ, ממררת בבכי, אישה יהודיה, אומרת, חייבת לדבר. אומר, אם אישה יהודיה בוכה, תכניס אותה. ואז האישה נכנסת ומספרת לרבי, ואומרת לו שהיא עברה את מאורעות השואה, ואין לה שום דבר בעולם. ועכשיו מציעים לה כל מיני הצעות של שידוך. היא מפחדת. היא לא יודעת מי יהיה אגון, ישר, אולי כעסן, אולי קמצן, אולי רוצה. אי אפשר לדעת. אחרי המלחמה הטוב עבור. היה הרבה גם גרמנים שהתחפשו ליהודים. אמרת, אני מפחדת מאוד. ואין לי מי שיעזור לי. אני מבקשת, אם הרבי יכול לבוא ולעבור על הרשימה, שאני אביא לו שמות של אנשים, והרבי ימליץ לי, יברר עליהם. אמר לה, בסדר, את צודקת, אני אעשה. אמר לה, יש לך איזה שם בחשבון? מישהו הציעו לך? אמרו לו, כן, יש אחד בשם ישראל ליפצ'יץ. אם הרבי מכיר אותו, אני אשמח שהרבי יברר עליו. אמר לה, בסדר, אני דווקא מכיר אותו. הוא אדם חיובי, תיפגשי איתו, באיזה מקום קטן, באיזה אכסניה קטנה, ובעזרת השם, שיהיה זיווג הגון. ביום הזה של הפגישה, היא רואה את האדמור, מחכה לה שם בפגישה. היא אומרת לו, כבוד הרב, לא התכוונתי שתצרח עד כדי כך. לא התכוונתי שתבוא, אני בסדר, אני יכולה להסתדר בזה. אמר לה, לא, אני ישראל ליפשיץ. אשתו גם נהרגה בשואה. ובעלה של אותה אישה גם נהרג בשואה. זה הייתה אותה אישה עם הילד בן ארבע בשואה. אמר לה, אני רוצה להתחתן עם אישה שראתה את הויענונו, וראתה את הוונצעק אל השם, וראתה את השחרור. מהשידוך הזה לא נולד להם ילדים. היום האדמור מבלוז'וב זה אותו ילד בן ארבע שקיבל אז את המצה. הוא זה שהיום ממשיך את השושלת של החסידות הזאת. התכלית שלנו לבוא ולהראות לילד הקטן, לא משנה באיזה מצב אתה נמצא. האם אתה נמצא במצב של ויענונו, במצב של ונצעק, או במצב של שחרור. תמיד אסור להרפות מהשם. ולא רק שאסור להרפות מהשם, אסור שתהיה ברירה אחרת, שהאדם יחשוב, אתה יודע מה, אם אני אעשה ככה, אם אני אעשה ככה, אולי ככה. זה בעצם הנקודה של ליל הסדר. שאם נשים לב, אנחנו באים ונותנים לילד חוויה שהיא משותפת בכל המובנים. גם בשיעבוד, אוכלים מצה, שזה לא הספיק בצקם של אבותינו. אבן עזרא כותב שהטעם הוא גם שכנראה העבדים היו אוכלים מצות כדי שזה לא יתעכל. כדי שזה לא יתעכל הרבה. שזה יתעכל לאט לאט. החוויה הזאת בעצם עוברת דרך הויענונו, דרך הוונצעק, והכי חשוב, דרך השחרור הגדול. הנושא הבא של החיזוק של האמונה צריך להיות דווקא מהמצב הזה, שעם ישראל, עיקר האוכל שלהם במצרים, מה היה? דגים. איך אנחנו יודעים את זה? זכרנו את הדגה אשר אכלנו במצרים, את הקישואים ואת האבטיחים, זה מה שהם זכרו, את הדגים. אהבו בורי, לוקוס, היו דגים שם מים סוף, מהנילוס. כל הכבוד. כשהם יצאו היה חסר להם קצת החריימי וכל הדברים הללו, אז הם באו והתלוננו. עכשיו בואו נשים לב, אם זה בעצם עיקר, אומר הזרע שמשון, אחד מחכמי איטליה, אני חושב, איטליה או רומא, לפני כ-300 שנה, הוא כתב שמי שילמד בספר שלו יזכה לכל הישועות, לא נולד לו בנים, אז הוא חיבר את הספר שלו, זרע שמשון, שזה כביכול הזרע שלו. אומר הזרע שמשון דבר מופלא. אומר, תשים לב, איך שהגיעה מכת דם, זה היה מכה גם למצרים, אבל גם לעם ישראל. למה? התורה מתארת לנו שהדגה ביאור מתה. למה התורה מספרת לנו שהדגה מתה? מה אכפת לי? מה אכפת לי? תגיד, מכת דם נגמר. בדרך כלל, אתה יכול להוסיף את ההיגיון שלך, שאם יש דם, אז כנראה אין מים. אם אין מים, אז הדגים מתים. מה כל כך חשוב? אומר הזרע שמשון, זה היה מכה גדולה גם לעם ישראל. למה? אין דייג. הארוחת צהריים שלהם, הלוקוס, הבורי, החריימי, כל הסטייק סלומון, אין את כל הדברים האלו. מה נאכל? ואם נשים לב, אומר המדרש,
עם ישראל דאגו באותו רגע מה נאכל, ממה נתפרנס. אומר המדרש, ממכת דם העשירו עם ישראל. איך? היה יהודי, שותה כוס מים, מגיע ערבי, סובחי, חלד, פלד, תן לי לשתות, חוטף את זה, לא עובד. נהפך לדם, מחזיר ליהודי, חוזר למים, חוטף עד שמשלם על זה, תבין ותקילין. ומזה הם העשירו, מה יוצא בעצם? יוצא בעצם שמהמכה, שהם היו בטוחים שזה כל כך מכה נוראה, כל כך מכה שמי יהיה פרנסה, איך אנחנו נדאג לעצמנו, מה נאכל? דווקא מזה מחכה לכם הישועה. דווקא מהמכה, שבעצם נראית שהיא כל כך נוראה, גם ליהודים. ואם אנחנו נשים לב, זה סיבה שגם מכת דם נבחרה להיות ראשונה. הקדוש ברוך הוא רצה להגיד לעם ישראל, רבותיי, עם ישראל, תפסיקו להיות תלויים בדגים. תפסיקו להיות בביטחון על משהו מסוים. אני רוצה להראות לכם שאני לוקח לכם את האוכל ממש מהפה. את מה שאתם רגילים כל הזמן. את מה שאתם כל הזמן... זה הארוחות שלכם, זה הוויטמינים שלכם, זה הכוח שלכם. אני רוצה לקחת לכם את זה ותראו שלא רק שאתם לא, אין לכם מה לאכול, עוד אתם נהיים עשירים. זה הנקודה שכבר אמרו המפרשים, במקום שמסתיים השכל, שם מתחילה האמונה. חוץ מהמחשבה הזאת של וידעת היום והשבות האלה בבך, שאדם ידע את מציאות הבורא, אבל להגיע לדרגות כאלה שהבורא ידאג בתוך החושך, בתוך הבעיות, וימציא לך ישועה גדולה בתוך החושך והשחור, ולא רק בתוך החושך, ומתוך החושך והשחור, מתוך הריקבון, כמו שאנחנו באים ואומרים, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. מה זה ממית ומחיה ומצמיח ישועה? מתוך המוות הוא מחיה. מתוך הצמח, איך צמח גודל אחרי שהוא נרכב, אחרי שהוא נאבד, אחרי שהוא נפסד. מתוך זה הוא מצמיח ישוע. כבר סיפרנו פעם את המשל על אדם, בן עיר, שבחיים לא הגיע ולא ראה איך זורעים חיטים ואיך מכינים לחם. פעם אחת הוא הלך לכפר וראה איך בן אדם לוקח חיטים יפות וזורק אותם לתוך האדמה ועוד מכסה אותם. הוא כעס מאוד, אמר לו, במקום לאכול את זה, אתה מבזבז את זה ככה? אמר לו אותו בן כפר, תחכה, תחכה, תראה מה יקרה אחרי שיגדל. סוף סוף גדלו שיבולים יפות. אמר לו, צודק. עכשיו מה תעשה? שיבולים כאלה יפות? אומר לו, עכשיו אני חותך אותם. אמר לו, אתה השתגעת, אתה חותך אותם. עד שהם גדלו כל כך הרבה זמן, אתה חותך אותם? חתך אותם. נו, בסדר, לא נורא, חתכת אותם. לפחות תשאיר אותם יפות ככה גבוהות, לא? אני דש אותם ומרסק אותם ומפריד את המוץ ואת התבן מהגרעינים. נו, סוף סוף יש לך גרעינים, הגענו לנקודת ההתחלה. נו, זהו. מה אתה עושה? אמר לו, עכשיו אני בא ומרסק את הגרעינים. אמר לו, למה? תגיד לי, אתה משוגע עד שיש לך גרעינים כל כך יפים? עד שיש לך גרעינים כל כך יפים? אמר לו, אני עושה מהם קמח. לא יודע מה זה קמח. תוכן, עושה קמח, מהקמח. אמר לו, טוב, נו, בסדר, אתה עכשיו אתה מוכן לעזוב את זה? אמר לו, לא, על הקמח אני שופך מים. אמר לו, אבל בשביל מה? זה סתם יהיה דביק. ואחרי זה בא, נותן איזה תפיחה, ובסוף זורק לאש. אמר לו, אם היה בית משוגעים, לא מקבלים אותך. מה אתה עושה? לאורך כל הדרך אתה רק מתנכל. אמר לו, תחכה עוד חצי שעה, ותראה מה יוצא. אחרי חצי שעה שיצא הוגה בה מהתנור, אמר לו, אתה רואה? כל מה שעברו, כל הצרות שהחיטים עברו, זה בשביל הרגע הזה. אי אפשר היה לדלג על שום שלב כדי להגיע לישועה הזאת, כביכול. כדי להגיע להוגה הזאת. לפעמים בן אדם נמצא באיזשהו שלב בחיים. הוא מרגיש שדושים אותו, שמקסחים אותו, שקוצרים אותו, שאפילו שמים אותו באש. אבל הלו, זה הישועה שלך. אחרי זה יגיע לך ההוגה. וזה גם מה שאנחנו לומדים, מקדש שורחץ, קרפס יחץ, מגיד רחצה, מוציא מצה, מרור קורך, שולחן עורך. על פי מה שמסופר על שתי עניים, אני גוי ואני יהודי, כל פעם היו מתחלקים ביניהם את ההכנסות. לפני פסח, אני היהודי לא מביא שום הכנסות, כולם קונים לפסח, בקושי דאגו לו. ואני הגוי מביא, אצלהם אצל הגויים הכל רגיל. אמר לו, תגיד לי, מה זה, כל הזמן אני מזמין עליך? אמר לו, תקשיב, עוד מעט פסח, אני אגלה לך, אתה תתחפש ליהודי, הכל בסדר. אתה תאכל שמה עד אין קץ. אמר לו, בסדר, הגיע הלילה של ליל הסדר. אני הגוי התלבש כמו איזה רב, והלקחו אותו לבית כנסת, ובבית כנסת שידחו לו איזה משפחה, והוא באמת רואה על ההתחלה קדש, כוס יין, כוס יין, למה לא הרבה זמן לא שתיתי יין, שותה בהסבה, כוס יין, הוא רץ, אומר, יופי, נוטלים ידיים, אם נוטלים ידיים,
גדה עכשיו אוכלים אצל היהודים. פתאום אחרי זה, במקום להביא לו אוכל, מביאים לו חתיכה קטנה של איזה ירק. הוא בולע אותו ככה, בלי ללעוס אפילו. היין החריף עם הקרפס התחיל לעשות לו כל מיני דמיונות, כל מיני... הוא רואה את כל הבית זז, הכל... ואז הוא רואה את הקירקירים הגדולים. הוא אומר, עכשיו אוכלים. לא, עדיין לא אוכלים. יחס, חוצים. ואז הגישו אגדות לכולם, הוא חשב זה תפריט. ואז הוא רואה, התפריט לא נגמר. קורא, קורא, קורים, קורים, קורים. הוא כבר נרדם, מתעורר, נרדם, מתעורר, קורים. מה יהיה? מגיד. ואז עוד פעם, רחצה. עוד פעם נטילת ידיים. אבל כבר נטלתי. לא, תיטול עוד פעם. נטל עוד פעם. ואז מה מוציא מצא? מה זה מוציא מצא? הביאו לו מצות, אבל של אשכנזים, לא של ספרדים רכות. הוא אכל את זה, כמעט נחנק, נהיה לו שיניים, לבד. כולו לא יכול ללעוס את זה. אמר להם, איפה האוכל? אמרו לו, מה האוכל? עכשיו מצא. אל תדבר, תוך 4 דקות, תבלע את זה. אז כן, כולו נחנק. אמר, טוב, נו, מה הבא אחר כך? אמרו לו, מרור. זה היה משפחה אשכנזית, אוכלים חריין. חריין זה חריף מוות. אמרו לו, תיקח את החריף הזה, תאכל את זה. תוך 4 דקות, בלי הסבה. ככה, מהר, מהר, מהר. אכל את זה, מסכן, כבר זהו. אמר, כנראה גילו שאני גוי, רוצים לחסל אותי פה ולהרוג אותי. ואז אמרו לו, עכשיו מה הבא? אמר לו, עכשיו כורך. אמר לו, מה זה כורך? אמר לו, אתה זוכר את המצות שעשו לך שיניים, שבקושי בלעת אותם עם החריין הזה שגמר אותך? שתיהם ביחד, תחבר, תאכל. תוך 4 דקות חייב לגמור. שתי כזתות, כזית של חריין וכזית של... הוא אכל את זה, והתחיל להקיא את הנשמה, והתחיל לקלל את כל היהודים, וברח מהבית. ובקיצור, חיכה ליהודי שיבוא, אמר, שקרן הזה, שלח אותי, ככה עשה לי, ככה זה. בקיצור, 2 בלילה, היהודי מגיע עם בטן, כולו עד הרצפה. כולו שמן מנחת, כמה הוא אכל, כמה הוא אכל. ואז החבר שלו, הגוי, בא, קופץ עליו, תגיד לי, אתה לא מתבייש, שיקרת עליי, איזה... אמר לו, מה? אמר לו, תראה, הייתי. אני זוכר את כל הסימנים מהטראומה. אמר לו, מה היית? איפה היית? אמרתי, הייתי בקדש, אורחץ. קרפס. יחץ, מגיד, רחצה, מוציא, מצא, מרור, כורך. אמר לו, נו ומה? אמר לו, וברחתי. אמר לו, טיפש, אחרי מרור כורך, יש שולחן עורך. ברגע האחרון ברחת. ברגע האחרון של הישועה ברחת. ברגע האחרון של הגאולה ברחת. זה החיים שלנו היום. עם ישראל עבר צרות, עבר בעיות. קרפסו אותנו, חצו אותנו. כמה דם עם ישראל הוציא על האמונה. ולמרות הכל, אנחנו מחזיקים באמונה. ברגעים האחרונים, לפני שולחן עורך, לא לעזוב. להתאמץ ולהכיר באמונה הגדולה שמתוך החושך, מתוך האור, מתוך החושך דווקא יגיע האור. הקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו שנזכה בעזרת השם לחוג את ליל הסדר בשמחה, באהבה ובאמונה. אמן, כן יהי רצון.